ערב טוב. למי שלא יודע ולא מכיר בקהל, אני רופא. ואחד מהשאלות, או אחד מהדברים שבאתי בשבילם ללמוד רפואה, זה לטפל במחלות. איך זה מתקשר לאייג'ינג? מתקשר בזה שהשאלה הראשונה שאתה שואל את עצמך, זה האם אייג'ינג זה מחלה? שאלה טובה. יש כאלה שיגידו שאייג'ינג זה תהליך נורמלי, ותהליך נורמלי זה לא מחלה. אבל מבחינתי מחלה זה כל דבר שמפריע לתפקוד שלי. ואם הזיכרון שלי טיפה יורד, ואם היכולת הפיזית שלי יורדת, ואם התפקוד המיני שלי יורד, וזה פוגע לי באיכות החיים, מבחינתי זה מחלה. ואם הגדרתי את זה כמחלה, אז יש לי לגיטימציה לא לעשות אנטי-אייג'ינג, לא לנסות להאט את התהליך. יש לי לגיטימציה לעשות ריברס אייג'ינג. כי מחלות צריך לרפא. אוקיי, אז אמרנו אייג'ינג זה מחלה. אז אם זה מחלה ואני רוצה לרפות משהו, הדבר הראשון שאני צריך לעשות זה למדוד את זה, או להגדיר מה זה. אז מה זה אייג'ינג? יש לנו גיל, שהוא יכול להיות גיל כרונולוגי. גיל כרונולוגי זה מתי שנולדנו. את זה אנחנו לא יכולים לשנות, בינתיים. אם אני לא יכול לשנות את זה, אני לא מתעסק עם זה. ואז הגדרנו דבר אחר. והדבר שהגדרנו זה גיל ביולוגי. נגידו גיבור גדול. אז מה זה גיל ביולוגי? גיל ביולוגי מבחינתי זה שני דברים. יש לי גיל פיזיולוגי, איך האיברים השונים שלי בגוף מתפקדים, איך המוח עובד, איך השרירים עובדים, איך הלב עובד. ויש לי גיל גנומי. מה זה גיל גנומי? היום אנחנו יודעים שאם אנחנו לוקחים תאים, תאים בריאים, ושמים אותם בתרבית, תנאים אופטימליים. התאים האלה יתחלקו 50 פעם, ואז יעצרו. למה הם נעצרים? הם נעצרים כי בכל תהליך קורים הרבה דברים שקשורים לגנום. לדוגמה, בזמן חלוקת התאים יש לי שחיקה תמיד של ה-DNA. Okay? השחיקה הזאת, כדי למנוע את השחיקה, שמו לנו פגוש בקצה של ה-DNA, שכשאני מתחלק, הם יחטפו את המכה. קוראים לזה טלומר. וכשהפגוש הזה נגמר לי, אין לי יותר חלוקה. זאת אומרת, יש לי משהו בגנום שעוצר לי את החלוקה, וזה הגיל הגנומי. זאת אומרת, יש לי שני דברים. ברגע שהגדרתי שני דברים, עכשיו אני צריך לבדוק אותם. אז אם אני מדבר על גיל ביולוגי, זאת אומרת, יש לי גיל פיזיולוגי וגיל גנומי. אחלה. אז מה זה אייג'ינג? מבחינתי, ההסבר הכי טוב למה זה אייג'ינג, זה מה שאתם רואים פה בתמונות. אם אתם מסתכלים פה על החבר'ה, הילדים האלה שנמצאים בצד ימין, ים של אנרגיה. זאת אומרת, קחו חבר'ה כאלה, שימו אותם פה באולם, תוך 10 דקות הכיסאות מפורקים, הניירות האלה נמצאים למטה, ברדק שלם. קחו את החבר'ה שנמצאים פה משמאל, שימו אותם באולם, תבואו גם מחר בבוקר, הוא נראה אותו דבר. אז מה זה אייג'ינג? אייג'ינג, אפשר להגדיר את זה כ-energy depleted condition. יש לי פחות אנרגיה מתפרצת. כשאני מדבר על זה ברמה כזאת, זה מאוד יפה. אז צריך לרדת הלאה ברמות, כי בסוף אנחנו צריכים לתרגם את זה לאיזשהו תהליך שקורה בתוך התא. ומה שיש לנו בתוך התא, ומה שיפה זה כל פעם שאנחנו עוברים מהאורגניזם המלא ונכנסים פנימה, אנחנו מגלים עולם שלם חדש. כשאנחנו מסתכלים על תא, פתאום אנחנו מגלים שהתא הזה זה עולם שלם. יש לו יחידה שאחראית על יצור האנרגיה. היחידה הזאת קוראים מיטוכונדריה. היא לוקחת סוכר, היא לוקחת חמצן, היא מוציאה יחידות אנרגיה. וזה האיבר. ואם אמרתי ש-aging זה energy depleted condition, אז איפה האנרגי הזה נוצר? נוצר לי במיטוכונדריה. ואכן אנחנו יכולים להגיד שהאיבר העיקרי שנפגע לנו במהלך הגיל, זה המיטוכונדריה. ולמה הוא נפגע? הוא נפגע לנו מכיוון שיש לנו בגוף צנרת. אחד מהדברים שקורים כשיש לנו צנרת, כשיש צנרת בבית, מה קורה לצנרת? נוצר בה קורוזה, נכון? קורויזה, קורוזה, איך שאתם רוצים לקרוא לזה. וכל מה שבא אחרי ההיצרות הזאת, יסבול.
יסבול מהספקה לא תקינה. אם זה הניאגרה, אז היא סובלת. ואם במקרה יש לי שם לב, אז הוא יסבול. אם יש לי פה מוח ויש לי חסימה בכלי דם גדול במוח, אני אקרא לזה אירוע מוחי. אם זה בלב, אז לב, אם זה כליות, אז כליות, וכן הלאה וכן הלאה. זה המחלה, והאיבר שבא אחרי זה סובל. כשאתה בוחר במה להתחיל, אנחנו כולנו פה בישראל, אנחנו רואים תמיד קשה באימונים, קל בקרב. אנחנו רואים, בוא נלך על האיבר הכי קשה. האיבר הכי קשה והכי חשוב זה המוח. וכשאנחנו מסתכלים על המוח של מישהו צעיר, כמו שאתם רואים פה, רואים מוח נפלא של בן 25. מסתכלים על המוח בצד השני, אתם רואים מישהו בן 75. בריא לגמרי. אין לו סכרת, אין לו לחץ דם, כל מה שיש לו זה, תזכיר לי איך קוראים לך? או, תזכיר לי עוד כמה פעמים כנראה לך זה. זה, תזכיר לי, יש פה הרבה חבר'ה צעירים, עוד אין להם את התזכיר לי, אבל יש פה קצת יותר מבוגרים שחסר להם את הדבר הזה. זה הירידה הקוגנטיבית שקורית לנו עם הגיל. וכשמסתכלים, אם אני הייתי הבחור הזה בן ה-75, הייתי אומר, הולך לרופא שלי ואומר לו, תשמע, רופא יקר, אני מרגיש שיש לי קצת ירידה במהירות חשיבה, קצת בזיכרון. אני אין בעיה, בוא נעשה MRI. מסתכלים על ה-MRI, רואים את הפאצ'ים הלבנים האלה, מה הוא היה אומר לי? אתה דפוק, אבל אתה דפוק בהתאם לגילך. Okay? לא רוצה, לא מתאים. כשאנחנו רוצים להבין מה זה התהליכים הלבנים האלה, יש עבודה מדהימה שעשו בקרמבי. לקחו חבר'ה בריאים לגמרי, בני 75 פלוס, ועשו להם MRI, שמדגים גם פרפוזיה, ועשו להם את זה על בסיס שבועי. מכיוון שעושים MRI כל שבוע, אפשר לראות מה קורה במוח כסרט. שבוע ראשון, שני, שלישי, אופס, מה שאתם רואים פה, זה אירועים מוחיים קטנים שקורים, זה למעשה חסימות בכלי דם קטנים, זה הצנרת שהזכרנו קודם, הבן אדם לא מרגיש כלום. אופס. וזה אייג'ינג. זה חסימות בכלי דם קטנים, כל רקמה שבא לנו אחר כך סובלת. ומעמדים עוד קצת תפקוד, עוד קצת תפקוד. ועוד קצת תפקוד. זה האויב, וזה הסרט, שאומרים שזה סרט אימה, אבל זה התהליך שקורה לנו בגוף. ואת זה אנחנו צריכים להפוך. את זה אנחנו צריכים לקחת אחורה מבחינת ביולוגיה. אז איך עושים את זה? כדי לחדש רקמות, יש שלושה אלמנטים עיקריים שאנחנו צריכים. אנחנו צריכים תאי גזע, סביבה תומכת, ואם אמרנו שהבעיה היא בכלי דם קטנים, אנחנו צריכים לייצר כלי דם קטנים חדשים. תאי גזע, למי שלא יודע, נמצאים לכולנו. זאת אומרת, מי שתכנן את המכונה הזאת היה גאון. והוא בנה את המכונה הזאת לא שתעבוד יום יומיים, הוא בנה שתעבוד אותה כמה שנים טובות. הוא ידע שיהיה בעיות. אז במקום לשים חלקי חילוף, הוא שם לנו מדפסת תלת מימד. שזה תאי גזע. תאי גזע, תאים שנמצאים לנו בגוף, הם יכולים להתחלק לרקמות השונות. אותם אנחנו רוצים להעלות. יש הרבה שמשחקים עם תאי גזע, להוציא, להזריק וכו', אבל אנחנו רוצים לגרום לגוף לייצר יותר. אז איך אנחנו גורמים לכזה דבר? הטריגר בגוף לייצר תאי גזע זה מצוקה. מצוקה בגוף זה חוסר חמצן. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת אנשים, לעצור להם את הדופק, את הנשימה, יהיה תאי גזע. רק מה? זה לא בריא. אז אתה אומר, רגע, אז מה אני עושה? מה הגוף מרגיש? האם הוא מרגיש את החוסר, או האם הוא מרגיש חוסר יחסי? ומסתבר שהכל בחיים זה יחסי. אנחנו הולכים לדבר על אפריקה באחת הרצאות הבאות, איפה שאנחנו ואיפה שאנחנו נמצאים שם זה יחסי. זאת אומרת, בן אדם ירגיש שהוא עשיר העוני, לא לפי הערך המוחלט שיש לו, אלא לפי מה שיש לשכן. אם יש לך יותר, אתה תרגיש בר מזל. ואותו דבר פה. זאת אומרת, מה שאנחנו אומרים, בוא נעלה חמצן מאוד גבוה, ונוריד אותו חד לנורמה. אבל מכיוון שהיית כל כך גבוה וחזרת לנורמה, מה הגוף ירגיש? חוסר. ואז אם הוא ירגיש את החוסר הזה,
אולי נכון לעשות טריגר ליצירה של תאי גזע. ומה שאתם רואים פה, זה מה שקורה כשאנחנו לוקחים אנשים, מכניסים אותם לתא לחץ, ובודקים להם את כמות התאי גזע בדם. לפני טיפול ראשון, אחרי 10 טיפולים, אחרי 20 טיפולים. זאת אומרת, נוצר מצב שאחרי 20 טיפולים, הבן אדם כאילו חוזר לתקופה העוברית שלו. יש לנו תאי גזע, מסתובבים בגוף, חפשים איפה להתיישב. בומבה. השגנו את המטרה הראשונה. אבל, זה לא מספיק. תיקחו את הצמח הכי טוב בעולם, שימו אותו בסביבה הזאת שאתם רואים בצד ימין, מה יקרה? כלום. זאת אומרת, חייבים את הסביבה התומכת. אם אמרנו קודם שיש לנו תנאים של מצוקה, והמצוקה היא בחמצן, אנחנו חייבים לקחת ולהשאיר את הסביבה בחמצן. שזה אנחנו משתמשים בתא, ששם אנחנו יכולים לעלות לחצים וחמצן. ואם דיברנו על בעיה שהיא יצירות בכלי דם קטנים, כמו שאתם רואים פה, אז פה אתם רואים שמה שקורה אחרי זה, החמצן לא יעבור. אבל אם אנחנו נכנסים לסביבה, שאנחנו מעשירים את כל הסביבה בחמצן, הוא יעבור בדיפוזיה מסביב לחסימה, וככה הסביבה שהייתה לי היפוקסית חסרה בחמצן, הופכת להיות מושקת היטב, ויכולה לקלוט את השתיל שעכשיו מסתובב לנו בדם. אז השגנו את המטרה השנייה. המטרה השלישית, אנחנו לא רוצים לחיות בעולם כזה, ולכן אנחנו צריכים לייצר כלי דם חדשים שיבואו מסביב. ואם יש לנו את תאי גזע ויש לנו את הטריגר, אנחנו מאמינים שנוכל לייצר כלי דם חדשים שאנחנו קוראים לזה אנגיוגנזיס. אנחנו רואים את זה הרבה בחדר כושר, שאם שמרים משקולות, פתאום רואה שנוצרים לו כלי דם חדשים. וזה באחברים כמובן, שאנחנו מפרקים להם את המוח ורואים את היצור של הכלי דם חדשים, וזה כבר רזולוציה אחרת בבני אדם, יש לנו היום שיטות יפות ב-MRI, שמאפשרות לנו להסתכל בצורה הרבה יותר טובה על המוח. ככה אנחנו משיגים את שלושת הדברים. כשאנחנו מדברים על מחלת האלצהיימר או דמנציה, הבעיה במחלה הזאת זה לא האמילואיד ששוקע. המילואיד הוא מרקר של המחלה. הבעיה היא בכלי הדם, כמו שאתם רואים פה. אתם רואים את האדום הזה, שזה המילואיד ששוקע בכלי הדם, ולמעשה יש לי סביבה שהיא לא מקבלת חמצן כמו שצריך. ולכן היא נפגעת, בדיוק כמו שראינו בסרט שם. בעכברים אנחנו יכולים להראות יפה איך עם הטיפולים שאנחנו נותנים, של העליות והירידות בחמצן, מה שאתם רואים פה מולכם זה פלקים של המילואיד בשורה העליונה, שנעלמים לנו או מסולקים לנו עם הטיפול. אנחנו רואים גם דברים יותר מדהימים מזה, שזה אנחנו לא חשבנו שאפשר לעשות, וזה נוירוג'נזיס. מה שאנחנו רואים פה זה נוירונים במוח, שעם הטיפול, מצד שמאל זה בלי טיפול, מצד ימין זה עם טיפול, אנחנו גורמים לחידוש של נוירונים חדשים. אבל זה בעכברים, ואנחנו לא עכברים. מה שאנחנו עושים עכשיו זה פרויקט מאוד גדול, אנחנו קוראים לזה reverse aging program. אנחנו חוקרים חבר'ה בני 65, בריאים לגמרי, מתפקדים מעולה, בלי סכרת, בלי מחלות רקע, לא עברו אירועים מוחיים. מה שאנחנו עושים להם, זה עושים להם אבטר מלא של הגוף. בודקים להם כל דבר שאפשר. מוח, לב, כליות, תפקוד מיני, אור, ביופסיות אוריות וכו'. נותנים להם להזדקן, חוזרים על הבדיקות, רואים שזה קצת מדרדר, כל אחד בהתאם לביולוגיה שלו, ואז נותנים טיפול שהמטרה שלנו להראות לא שזה נעצר, אלא שאנחנו יכולים לקחת את הביולוגיה אחורה בזמן, בצורה מדידה. וכשמסתכלים על האוכלוסייה הזאת, הדבר שחוזר אצל כולם, יש פה חבר'ה צעירים שאולי עוד לא מרגישים את זה, אבל זה ירידה בעיקר בזיכרון לטווח קצר. הירידה הזאת בזיכרון לטווח קצר נמצאת במוח שנקראת, באזור שנקרא היפוקמפוס. עכשיו, עם השיטות הטכנולוגיות החדשות שיש לנו, למעשה פתחנו מיקרוסקופ חדש להסתכל על המוח. ומה שאתם רואים פה זה מתוך MRI שאנחנו עושים בפרוטוקולים מיוחדים, אתם ממש רואים את הסיבים של המוח, של הסיבים של הנוירונים באזור ההיפוקמפוס. מצד שמאל זה לפני טיפולים, ומצד ימין זה אחרי טיפולים.
וברגע שפתחנו מיקרוסקופ כזה, אנחנו יכולים לראות ברמה מיקרוסקופית אצל בן אדם חי איך יכולים להיווצר נוירונים במוח. דבר שאני למדתי בבית ספר לרפואה, שלכאורה לא יכול לקרוא. אנחנו כמובן יכולים לקמת את זה ולמדוד את זה, ואז אנחנו רואים איך עם ההזדקנות זה יורד ואחרי זה זה עולה. אנחנו יכולים להראות, מה שאתם רואים פה זה זרימות דם במוח. כשעם הגיל הזרימות יורדות, זה אזור ההיפוקמפוס, ואז אנחנו נותנים טיפול ומראים איך אנחנו מחדשים כלי דם, מעלים את הזרימות דם במוח אחרי הטיפול. ואנחנו יכולים לראות את זה במוח, ואנחנו יכולים לראות את זה גם בלב, כי ברגע שיש לנו טכנולוגיה שמאפשרת לנו לראות פרפוזיה ברמת שריר הלב, אנחנו יכולים גם למדוד את זה. אנחנו יכולים לראות את זה בכליות, אנחנו יכולים לראות את זה כנראה באיבר החשוב ביותר אצל הגבר, שזה למעשה המוח הגדול ששמו בישראל הוא בולבול. אוקיי? ומה שאתם רואים פה, בצד שמאל, זקפה, זה הרי זרימה של דם. ואותו תהליך שקורה במוח, קורה גם בשאר האיברים בגוף. זה חסימות בכלי דם קטנים. ואז אם אין זרימה טובה, אין קשיחות. ומה שרואים פה, זה, פה זה גבר שוויאגרה לא עוזר לו. מצד שמאל לעומת זאת, רואים גבר שלא צריך ויאגרה. אוקיי? מה שיפה לראות זה אותם תהליכים שקורים במוח, קורים לנו גם בשאר האיברים בגוף. השורה העליונה זה לפני טיפול, והשורה התחתונה זה אחרי טיפול. אז מבחינת מדדים פיזיולוגיים, אנחנו יודעים למדוד אותם, וברגע שאנחנו יודעים למדוד אותם, אנחנו יכולים גם להפוך אותם. אם אנחנו לא יודעים למדוד, אנחנו לעולם לא נוכל להפוך. אם אני רוצה לטפל בלחץ דם, ואני לא יודע למדוד את הלחץ דם, אני לעולם לא אטפל בו. אבל אם אני יודע למדוד אותו, אני יכול למצוא את ההתערבות הנכונה לבן אדם הספציפי שיכולה להפוך אותו. הדבר הנוסף שהוא חשוב זה החלק הגנומי. האם אפשר? כן, אפשר. איך אני יודע שאפשר? למה אני אומר שאפשר? בטח שמעתם על ניסוי התאומים, זאת אומרת, זה ניסוי של נאסא, שתאום אחד השאירו בארץ, את התאום השני זרקו למעלה, הוא חזר חזרה, בדקו לשלם את הטלומרים, את הבגושים של ה-DNA, שאתם זוכרים, שהולכים ומזדקנים. ומה הם ראו? הם ראו שיש הבדל. מה זה אומר למישהו כמוני? התערבות סביבתית של שינוי סביבה גרם לנו שינוי בחלק גנומי. אפשר. מה שאנחנו רואים באמת גם אצלנו, אנחנו רואים גם אצלנו עם הטיפולים שאנחנו נותנים, אנחנו יכולים לראות שאנחנו מורידים את הכמות של התאים התקועים, התאים שמפסיקים להתחלק, קוראים להם senescent cell. אלה התאים שהופכים אחרי זה להיות סרטניים. אלה תאים שעושים לנו הרבה מאוד בעיות. אז כן, אנחנו יכולים. הדבר האחרון, וזה תפיסה. הכיוון הוא שאנחנו צריכים לעשות אבטר של עצמנו. וכמו שאנחנו קמים בבוקר ומסתכלים לעצמנו במראה, מסתכלים על האור, מסתכלים על השריר, אנחנו צריכים להיות מסוגלים להסתכל גם על התפקודים הפנימיים. בהקשר הזה, אנחנו צריכים להסתכל גם על המוח. יש פה פיתוחים מדהימים במדינה הזאת, של חבר'ה מבריקים. חלק מהם זה קבוצה שנקראת דלפי. מה שהם עושים, ומה שאני אראה לכם עכשיו, זה הדמיה של המוח שמשלבת את ה-MRI שלנו, עם תכלס הפעילות המוחית. והמטרה היא להנגיש את המוח שכל אחד ממכם יוכל לראות ולהבין. אז איך זה עובד? אנחנו קוראים לזה The Living Brain. זה ה-MRI שלי. כנראה אנחנו לא נבין הרבה, ולכן צריך להנגיש אותו בצורה שכל אחד פה יבין. וזה המוח שלי, שעושים לו reconstruction מתוך ה-MRI. זה החריצים שלי, זה הרקמה שלי, ככה זה נראה. אז זה נחמד, אבל אנחנו צריכים לראות מה קורה בפנים. אנחנו עושים את המוח שקוף, וכרגע אתם מסתכלים על המוח החי שלי. אלה האותות החשמליים שעוברים ממקום למקום. הסיבים שאתם רואים, זה הסיבים שלי. אנחנו יכולים להיכנס פנימה, לטייל, כל אחד יכול להיכנס, לעשות טיול מודרך בתוך המוח שלו. אפשר לקחת כל בנדל כזה של עצבים,
למדוד את המוליכות מצד אחד, מצד שני, להסתכל לעצמנו במראה ולהבין בדיוק מה קורה. זה המוח, ונצטרך גם גוגל של המוח בלהיכנס פנימה ולדעת איפה אנחנו נמצאים. בסופו של דבר אנחנו מציגים את זה בצורה שמבינים, וזה בצורה של צבע, שהכחול וירוק זה תפקוד תקין, זה המוח שלי, הוא לא רע. מה קורה עם ההזדקנות? זה מוח של בן אדם, מזדקן רגיל, שיש לו ירידה קוגנטיבית קלה. אתם יכולים לראות קודם כל שהמסה המוחית היא יותר נמוכה. מבחינת פעילות, בן אדם בן 78, שלי. לא צריך הרבה. אתה פשוט מסתכל ואתה רואה את רמת הפעילות המוחית. אפשר לצלול פנימה ולהשוות יותר טוב, ואפשר לקמת את זה גם בצבע, כמו שאתם רואים פה. שהחלק האדום צהוב פה, זה חלק שהפלסטיות שלו, שהגמישות של המוח בו, שהמוליכות החשמלית בו, היא הרבה יותר נמוכה. האם אפשר להפוך את זה? כנראה שכן, כי אחרת לא הייתי עומד מולכם. וזה מה שאנחנו עושים כרגע באחד הכלים שיש, שיכולים לשמש אותנו, וזה החמצן ההיפרברי. ותסתכלו על המוח לפני טיפול ואחרי טיפול. עוד פעם, לא צריך לדבר הרבה, פשוט להסתכל ולראות את הפעילות המוחית. איך זה לפני ואיך זה אחרי. ואחרי זה כאילו חזרנו הרבה מאוד שנים אחורה בגיל. אז האם אפשר להפוך את זה? כן. האם אפשר לעשות ריברס אייג'ינג? כן. מה הפרוטוקול האידיאלי? אנחנו עדיין לא יודעים. יש לנו כרגע כלי שמאפשר לנו לתת, לפתוח את הצוואר בקבוק הראשון בשרשרת. הדבר הכי חשוב, אנחנו יודעים כרגע למדוד את זה. ואם אנחנו יודעים למדוד ולתת פידבק, אנחנו גם נצליח לשנות. יותר אפילו ממה שאנחנו עושים עכשיו. תודה רבה. המשך ערב נעים.